למה כולם כל כך שמחים? מה מיוחד בזה הלילה? למה כולם משתוללים ומעיפים ידיים עד למעלה? קוראים לזה שגעת, קוראים לזה טרפת, שכל המועדון כמו צלחת מעופפת. קוראים לזה היסטריה, כבשנו גם את פריה, עלינו על הגל, גל, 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 גל. טוב, תקשיבו טוב. כולם ידיים באוויר, זה משוגע כל מה שקורה פה. כולם עם הראש בעננים, אני לא יודע מה אני עושה פה. ניי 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 ניי. קוראים לזה שגעת, קוראים לזה טרפת, שכל המועדון כמו צלחת מרופפת. קוראים לזה היסטריה, כבשנו גם את פריה, עלינו על הגל, גל, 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 גל. שגעת, קוראים לזה טרפת, שכל המועדון כמו צלחת מעופפת. קוראים לזה היסטריה, כבשנו גם את פריה, עלינו על הגל, גל, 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 גל. שכל המועדון כמו צלחת מעופפת. קוראים לזה היסטריה, כבשנו גם את פריה, עלינו על הגל, גל, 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 גל. קוראים לזה שגעת, קוראים לזה טרפת, שכל המועדון כמו צלחת מעופפת. קוראים לזה היסטריה, כבשנו גם את פריה, עלינו על הגל.